מיטב היא החברה המובילה בישראל לייצור, יבוא, שיווק והפצה של כלים חד פעמיים, אריזות למזון, שקיות ניילון ומוצרי נייר. מאז הקמתה לפני למעלה מ-20 שנה, מיטב חרתה על דגלה מחויבות לאיכות המוצרים וטיב השירות, תוך שימת דגש על חדשנות, הרחבה מתמדת של מגוון המוצרים ומתן פתרון כולל ללקוחותיה. מיטב מייצרת שקיות ניילון, שקיות מודפסות לבתי עסק ומוצרי ניילון נוספים. בשנים האחרונות מיטב אף מובילה בייצור מוצרים מניילון מתפרק וידידותי לסביבה. אני רוצה להבין, היריעה הזאת, ממנה אנחנו מכינים את השקיות, זה הכל עשוי מחומר מתכלה? כן, אלה גרגירים או החומר הגלם שממנו מייצרים שקיות או כל מוצר בתחום הפלסטיק נעשה באמצעות גרגירים. הגרגירים האלה שהם למעשה תוצר הלוואי של נפט, הם יוצרים מוצר שהוא למעשה לא מתכלה, לא מתפרק, ואיתו אנחנו צריכים לחיות המון שנים בטבע. אוקיי, ואז מה אתם עשיתם? לוקחים תוסף, שהתוסף הזה מאיץ את תהליך ההתפרקות. חברת מיטב מייצרת מוצרי נייר איכותיים לשוק המוסדי. מיטב יצרנית של כלים חד פעמיים איכותיים. למיטב גם קו מוצרים הפונה לשוק הביתי. לחברת מיטב 3 קווי ייצור במפעל פוליוויד בקיבוץ משמר הנגב למוצרי פוליסטירן מוקצף. המוצרים עומדים בתקן הישראלי ובתקנים המחמירים בעולם. למיטב מערך שיווק והפצה בפריסה ארצית, הכולל מרכז לוגיסטי מהגדולים במדינה. אנשי שיווק וסוכני שטח מקצועיים ומיומנים, וציר רכבי חלוקה. מיטב היא הנציגה והיבואנית הבלעדית בארץ של החברות המובילות בתחום, ביניהן סאבר, החברה המובילה בעולם בייצור כלים חד פעמיים איכותיים מעוצבים. וריפלסט, היצרנית הנודעת מהולנד לכוסות חד פעמיות איכותיות, כוסות למכונות קפה אוטומטיות ואריזות איכותיות למזון. דקו, יצרנית תבניות ומגשי אלומיניום. פאר איסט, יצרנית כלים חד פעמיים מתכלים העשויים מקנה סוכר. איטוור, יצרנית הענק לכלים חד פעמיים מתכלים מבמבוק, עשויים 100% חומרים טבעיים ללא כימיקלים. הכלים המיוצרים על פי פטנט אמריקאי ניתנים לשימוש גם בתנור, גם במיקרוגל וגם במקפיא. זה חומר שמתפרק בטבע, אבל עדיין לא מיוצר בישראל. זה חומר שהוא מתכלה. מתכלה, אוקיי. המוצר הזה עשוי מקנה סוכר. אוקיי. הוא מוצר ידידותי לסביבה. כרגע את המוצר הזה אנחנו מייבאים, אנחנו מתכננים בעתיד להתחיל לייצר אותו בארץ. פה אני אפתיע אותך מנחם. אנחנו הצלחנו להגיע למצב שאפשר לרכוש את המוצר הירוק במחיר דומה ולעיתים אפילו זול יותר מהמוצר הפלסטיק הרע. אפשר לאפות עם זה בתנור, אפשר להשתמש בזה בנוזלים, אפשר להכניס בהקפאה, וכל הדברים האלה ללא תוספת מחיר. אפשר להיות ירוק בלי להיות עשיר. ישראל אל מול אירופה, מה הסיכויים שלנו להפוך בקרוב מאוד לאיזו מדינה יותר מתקלה, מדינה יותר שממחזרים בה את הדברים? אנחנו הופכים להיות מדינה שהרבה יותר רגישה לנושא של איכות הסביבה, הנושא הזה במודעות. אני משוכנע היום שזה כבר לא טרנד. למיטב רשת חנויות מפעל בתל אביב, בני ברק, רעננה ובצמוד למפעל בחולון. חנויות המפעל ערוכות למתן פתרון מלא לעסקים בתחומי ההסעדה, משרדים, חנויות
חברות החזקה וניקיון. מציוד למטבח המקצועי ועד למוצרי ניקיון. דרך כל סוגי שקיות הנייר והפלסטיק, מבחר ענק של כלי הגשה, כלים חד פעמיים, אריזות למזון למשלוחים, תבניות אלומיניום, מוצרי נייר ועוד ועוד. בחנויות מושם דגש על המגמה הירוקה, מרוכז בהם המבחר הגדול בארץ של פתרונות אקולוגיים כגון כלים חד פעמיים ומוצרי אריזה מתכלים מבמבוק ופני סוכר, שקיות מניילון מתפרק ועוד. בימים אלו מיטב משלימה את הקמת מפעלה החדש בפארק התעשייה מישור אדומים. במפעל ששטחו 3,500 מטר מרובע, מיטב תייצר שקיות ומוצרי אריזה מתכלים, תוך שימוש בטכנולוגיה ובחומרים המתקדמים בעולם.